תודה רבה. אני קודם כל רוצה להתייחס לנכדים בני השש שלך. הפעם הראשונה שאני הייתי באולם הזה היה כשהייתי בן שש או שבע או משהו כזה, וזה, אמא שלי הייתה באבונותיה עובדת אוניברסיטה, ואני הייתי בקייטנת האוניברסיטה, וכינסו אותנו פה באולם בר שירה, ואחרי זה הלכנו לבריכה. אז זה מתי התחילה מערכת היחסים שלי עם האוניברסיטה. כשבאתי אז לפה הערב, פגשה אותי עדי, שהיא אשת PR שאני עובד איתה בהרבה דברים, והיא אמרה לי שאני לא צריך לבוא במכנסיים קצרים. אז אני אעמוד מאחורי הפודיום כדי שלא תראו שאני במכנסיים קצרים. והבעיה הכי גדולה של מי שעומד מאחורי הפודיום זה שאני אוהב לדבר עם הידיים ולא רואים אותם מאחורי הפודיום, אז אני אשתדל מדי פעם לנפנף בידיים במידת הצורך. ואני אתייחס רגע למה ששושי אמרה קודם לגבי שמות של אנשים. אני מאוד טוב בלזכור שמות של אנשים, אני גם מאוד טוב בלזכור את הפרצופים, אבל לא ביחד. אז אם אתם נתקלים בי מתישהו באיזושהי הזדמנות ואני לא זוכר, אני יכול להגיד שאתם נשמעים לי מוכר ונראים לי מוכר, אבל לא בכך ביחד, וצריך יהיה להזכיר לי. וגם באבונותיי אני כבר לא רואה כל כך טוב, אז אני צריך את המשקפי קריאה. אני אנסה לקחת אתכם לטיול היום בערב, לטיול לאיזשהו מסע, מסע של יזמות, מסע של סטארט-אפים, מסע דרך קצת ההיסטוריה של ווייז, ולחלוק איתכם כמה מהדברים האלו. אגב, אחד הדברים שלימדו אותי זה שאם אתה כותב את המייל שלך ואתה רוצה שאנשים יזכרו, אז שהוא יהיה קצר, אז הנה הוא ממש קצר. uri@fix.com, ולמטה יש רשימה של סטארט-אפים שאני מעורב בהם. אז זה מה שאני עושה, אני יזם, אני מקים סטארט-אפים, ואני אפילו משתדל שהם יעשו הרבה טוב להרבה אנשים, ואם יהיה לנו זמן אז אני אספר קצת כמה מילים על כל הסטארט-אפים האלו. אז אני אתחיל עם passion, עם תשוקה ליזמות. וזה כנראה משהו שאין, שכולם אולי רוצים, אבל יש למעט אנשים, ואז הם עושים משהו אחר מאשר רוב האנשים אחרים. הם הולכים אחרי החלום שלהם, והם מתאהבים כל פעם מחדש, והם עושים דברים אחרת. ואחרי זה אנחנו נלך קצת לסיפור הזה בהקשר של ווייז, ואיך ווייז התגלגלה. ובסוף, יש פה יזמים בקהל? מצוין. אז בסוף יש כמה דברים ששווה לרשום, או להוציא את הטלפונים ולצלם, טיפים מאוד מאוד חשובים. אני לרגע הייתי מסכם אותם בתור האוסף הכישלונות שלי. אז אם אפשר ללמוד מהכישלונות שלי, אז כל אחד מהם בסופו של דבר צרב איזשהו חותם, ואנחנו מאוד מאוד טובים בללמוד בכישלונות. אז הנה, אז הם יופיעו שם. אז מה שמניע יזמים זה חלום, חלום ותשוקה. וזה מתחיל באיזשהו שלב שנדמה לנו שאנחנו נתקלים במשהו שאנחנו ממש רוצים לשנות אותו. נניח עמידה בפקקים, או נניח תור שאף אחד לא אוהב לעמוד בתור, או נניח כסף שנזרק לפח, או כל מיני דברים שאנחנו בסופו של דבר מסתכלים ונתקעים בהם, ואנחנו אומרים וואלה, זה, אני את זה רוצה לשנות. ואז אנחנו נהיים מאוד מאוד תשוקתיים בעניין הזה, ואחרי זה מגיע השלב שבו אנחנו מוכנים להקרבה. והקרבה, אם מישהו ילך במסלול הזה, אז תהיה הרבה מאוד הקרבה. זה תמיד רולר קוסטר, זה תמיד כולל עליות וירידות, וזה תמיד הרבה יותר ממה שנדמה לנו, גם העליות יותר קשות, גם הנפילות יותר כואבות, וגם הדרך יותר ארוכה. ולעומת זאת,
אין בכלל ספק מה יהיה אחרי הסטארט-אפ. אחרי הסטארט-אפ, וזה לא משנה מה יקרה בסופו, אחרי הסטארט-אפ יש עוד סטארט-אפ. אז אצל יזמים תמיד, עד כדי כך שאם תקחו, אם תפגשו חבר שלכם יזם ותשאלו אותו, תגיד לי, מה תעשה אחרי הסטארט-אפ הזה? אז הוא יגיד לך עוד סטארט-אפ, ואז תשאלו אותו, אוקיי, והעוד סטארט-אפ הזה, מה הוא הולך לעשות? אז הם ידעו, תהיה להם תשובה. לרוב האנשים, לרוב היזמים, הם יודעים מה, לא רק שהם עוד יעשו עוד אחד, אלא מה הוא יעשה. ובמובן מסוים, להקים מיזם, להקים סטארט-אפ, זה בדיוק כמו להתאהב. אז תחשבו לרגע על מיזם בצד אחד, ויש כל מיני רעיונות, ובוחנים כל מיני רעיונות, או נניח יוצאים לדייט עם כל מיני בחורות, ובסופו של דבר יש מיזם אחד שבו אתה מתאהב. מישהי אחת שבו אתה מתאהב, וזה לוקח קצת זמן. זה נכון שה-first impression לוקח מהר מאוד, אני אחרי זה אדגים את זה בכמה דוגמאות עוד יותר קיצוניות. אבל בסופו של דבר אנחנו מתאהבים באחד, ואז אנחנו לוקחים את המיזם הזה ומספרים לחברים שלנו, או שאנחנו יוצאים עם הדייט הזה, עם הדייט הזו, ומראים ונפגשים עם החברים, ואז החברים אומרים לנו, עזוב, היא לא בשבילך, ואז אנחנו מנתקים קשר עם החברים. זהו. אז זה באופן עקרוני, להתאהב במיזם או להתאהב בכלל, זה אותו דבר. ובאופן כללי, אם אתם לא אוהבים את מה שאתם עושים, תעשו משהו אחר. לא מגיע לכם להיות מסכנים. פשוט תעשו משהו שאתם אוהבים. ואז לא באמת צריך לעבוד יתר החיים, כי אתם עושים משהו שאתם אוהבים ונהנים מהחיים. אז תמצאו משהו שאתם אוהבים, וזה מה שתעשו כל החיים שלכם. מי שמקים מיזם בשנה הראשונה, יש כמה מפתחות להצלחה, אחד מהם הוא גיוס כספים. וזו שאלה, גיוס כספים זה בדיוק כמו דלק לאוטו. אז אם יש לך אוטו בלי דלק, אתה יכול לשבת בפנים, אתה יכול לשמוע מוזיקה, אם יש קצת ירידה, יכול להיות שאתה יכול אפילו לנסוע קצת, אבל באיזשהו שלב יש עלייה, ואז זה מאוד מאוד קשה לדחוף. אז אם אתה צריך מימון, אתה חייב לתכנן על מנת שתוכל להגיע למימון הזה. ואתה בעצם אומר, אוקיי, על מנת שאני אוכל לגייס כסף, אני צריך לעמוד ביעדים, אני צריך להשיג הישגים כאלו, אני צריך נכסים כאלו, ובונה את התוכנית על מנת שתוכל להשיג אותם, ואז תוכל לגייס כסף. ה-DNA של החברה, אחד הדברים שאנחנו מקימים מיזם, אז אנחנו יודעים לספר, אוקיי, זה מה שזה הולך לעשות. אז אם ניקח לרגע את פיקס, פיקס הוא רובין הוד של העמלות, ובמדינת ישראל יש בערך 40 מיליארד שקל של עמלות ודמי ניהול מסוגים שונים כל שנה, והם נושכים לנו נשך מאוד מאוד רציני בתוכניות הפנסיה שלנו וכן הלאה. וכשאנחנו הקמנו את פיקס, אז אחד הדברים המרכזיים שאמרנו, אנחנו הולכים לשנות את זה. אז אוקיי, אז יש לנו משימה ויש לנו מטרה, ובסופו של דבר אם נצליח, אז העולם של רובנו יהיה יותר טוב, ואני חושב שזה מוצדק. אבל ביום שבו אתה מקים מיזם, מקים חברה, אתה גם קובע את ה-DNA של החברה שאתה בונה. והאם מקום העבודה הזה יהיה מקום עבודה טוב וכיפי. וכשאנחנו הקמנו את Waze, אז אחד הדברים שעמדו לנגד עינינו היה לבנות את מקום העבודה הכי טוב שהיה לנו אי פעם. ופשוט תיארנו אותו, איך הוא נראה ומה אנחנו עושים, והצלחנו לעשות את זה, אחרי זה אני אספר את הקונטקסט של זה. וגם שהקמנו את פיקס, אז זה בדיוק מה שניסינו. ובעצם בכל הסטארט-אפים שאני מעורב, אחד הדברים שאני אומר ליזמים זה את הדבר הבא. אם תצליח או לא, זה תלוי בהרבה מאוד דברים. זה תלוי בך, וזה תלוי במזל, וזה תלוי בזה שכל הכוכבים יסתדרו בשורה אחת, וזה תלוי בתחרות וכן הלאה. אבל אם מקום העבודה הזה יהיה מקום העבודה הכי טוב שהיה לך, זה תלוי רק בך. תגדיר איך הוא נראה, תחלום עליו ותגדיר אותו כך. בסופו של דבר, אגב, האקזקיושן זה כמעט הכל. הרעיון זה מצוין, והכיוון זה מצוין, והכל זה אחלה. האקזקיושן זה כמעט הכל. ופוקוס. פוקוס זה לא מה שאנחנו עושים, פוקוס זה מה שאנחנו לא עושים. ההחלטות הקשות הן להגיד לא. להגיד כן להכל זה מאוד קל. לעשות כן, אי אפשר. ואז, בסופו של דבר, כל ההחלטות הקשות זה החלטות של פריוריטי, זה לבוא ולהגיד את זה לא. אני עושה, כדי שאני אוכל להתמקד אך ורק בדבר הזה, כל מה שבצדדים אני לא נוגע.
יש פה כמה דברים מעניינים. אחד הדברים הכי מעניינים זה שאני פוגש מיזמים צעירים, אז יש עדיין דילמות בין החברים, מי הולך להיות המנכ״ל. וכולם רוצים להיות מנכ״ל. האמת לא כולם, אבל רובם. היו כאן כאלו שהרימו קודם את היד של רוצים להיות יזמים, תרימו רגע יד. מי מכל מי שיש לו מיזם רוצה להיות יזם, שירים רגע יד. יד שנייה, מי שרוצה גם להיות מנכ״ל. אוקיי, אני לא הרמתי יד. לא הרמתי את היד השנייה כי אני לא רוצה להיות מנכ״ל, יש לזה הרבה מאוד כאב ראש, אבל צריך לעשות את הדברים שבאמת צריך לעשות בסופו של דבר, צריך לגייס כספים, צריך לבנות הנהלה חזקה, במיוחד שאתה מתחיל בהתחלה, אבל החלק הכי קשה בכל העסק הזה, זה צריך לקבל החלטות קשות. עכשיו בואו אני אתן לכם לרגע דוגמה, נניח שיש חברה עם 50 עובדים ויש לה ארגון פיתוח ובארגון הפיתוח נניח יש 25 עובדים. כל מי שעבד בארגון, כל מי שעבד בצוות יודע בדיוק כמה שווים האנשים האחרים. אולי אנחנו לא בטוחים לגבי כמה אנחנו שווים בתוך הצוות, אבל אנחנו בדיוק יודעים להגיד, אוקיי, אלו הכי טובים, אלו טובים, אלו קצת פחות טובים, ופה למטה יש כמה שהם לא טובים. בעצם הארגון היה יותר טוב אם הם לא היו פה. עכשיו, בצוות כזה שיש באחד או שניים שהם ממש למטה, מה חושבים האנשים האחרים בצוות לגבי המנכ״ל? למה הוא לא מפטר אותם? עכשיו, יש שתי אפשרויות, אוקיי? יש לזה רק שתי תשובות. אחת, הוא לא יודע מה שאומר שהוא אידיוט, ושתיים, הוא לא מעז מה שאומר שאין לו את האומץ לקבל החלטות קשות. אז אם אתה בפוזיציה הזאת ואתה יודע שיש החלטות שצריכות להתקבל, תקבלו את ההחלטות האלו. זה התפקיד האמיתי של מנכ״ל. והרבה מאוד פעמים מה שמתגלה שמנכ״ל זה בכלל לא שאלה של אגו, זה שאלה של ניהול האגו. ניהול האגו של המנכ״ל בעצמו וניהול האגו של כל האנשים האחרים. אז זה הדבר השלישי שאנחנו בונים, שאנחנו מקימים סטארט-אפ, זה איזה מין הנהגה, איזה מין הובלה יש לסטארט-אפ הזה. אז דיברנו על הכיוון שאנחנו הולכים, דיברנו על ה-DNA של איזה מין אופי יש לחברה הזאת, הדבר השלישי זה המנהיגות. וכל אחד מאיתנו יכול לרגע להסתכל ולהגיד, וואלה, זה רול מודל עבורי. אני עבדתי בחברה כזאת או במקום כזה, והסתכלתי על הבן אדם הזה, וכזה, זה ככה נראה בעיניי מנהיג טוב. עכשיו תקחו עוד צעד אחד עליו ותגידו, מה עשה אותו להיות מנהיג טוב? מה עשה אותה להיות מנהיגה טובה? למה? מה מיוחד? מה הוא עשה אחרת? ופשוט תיישמו את זה. אז אלו שלושת הדברים העקרוניים. אני לרגע אדלג על זה. בסופו של דבר, אנחנו במסע ארוך, והחלק הכי ארוך במסע זה החלק שכתוב שם, lack of traction. זה באופן מסוים זה כמו חציית מדבר. זאת אומרת, אנחנו יוצאים עכשיו לחצות את המדבר, ואנחנו הולכים כל היום, ומסביבנו יש רק חול וחול. ואז אנחנו הולכים לישון, ואנחנו קמים בבוקר, וזה נראה אותו דבר. זאת אומרת, למרות שהלכנו המון, לא התקדמנו בכלל, או לפחות זה לא נראה ככה, והחלק הזה הוא ארוך, הוא תמיד יותר ארוך ממה שנדמה לנו, והוא תמיד יותר קשה ממה שנדמה לנו, ושמה זה בדיוק המקום שבו מתגלים הפערים בין אלו ששורדים ובין אלו שלא. מי שיש להם משימה וצוות שמצדיקים את זה, ישרדו את חציית המדבר, ומי שלא, כנראה יתעייפו שם איפשהו באמצע ויהיו שלדים במדבר או משהו כזה. הרבה מאוד פעמים אנשים נדמה להם שבאיזשהו מקום בזמן קיבלת פעם אחת את ההחלטה הנכונה, זאת אומרת זרקת את המטבע הנכון והוא נפל על הצד הנכון, אבל בסופו של דבר הג'רני עצמו זה אוסף של ניסיונות וכישלונות. אתה מנסה משהו וזה לא מצליח, אתה לומד משהו, מנסה משהו אחר וזה לא מצליח ולומד משהו חדש, ומנסה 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 עד שבסוף אתה מוצא משהו שכן עובד. ההבדל בין באופן תיאורטי ובאופן מעשי הוא הרבה יותר גדול באופן מעשי מאשר באופן תיאורטי. ואם תיקחו מפה את אוסף הכישלונות שלי ואת כל הטיפים שיש לי ואת זה שאני אומר לכם שזה רולר קוסטר קשה, ותחשבו שעכשיו אתם מבינים שזה קשה, כן, עד שלא תנסו לא תבינו כמה. אבל אני בכל מקרה ממליץ מאוד כן לנסות, בגלל שאין אף אחד שאומר לך מה לעשות, בגלל שאתה הולך עם, ה,
עם האמת שלך ועם הרצון שלך לעשות איזשהו שינוי, בסופו של דבר יזם מנסה לשנות משהו. יזם בא, מסתכל על העולם מסוים ואומר, אוקיי, אני לא מוכן לקבל שזה ככה. יזם הוא מהפכן, והוא הולך ומשנה משהו. יכול להיות שזה משהו גדול, יכול להיות שזה משהו חשוב, אבל אחרי השינוי הזה, במיוחד אם הוא מצליח, אגב, אם הוא לא מצליח, כנראה שלומדים יותר טוב, אבל אם הוא מצליח, אז הריוורד הגדול ביותר זה להסתכל על זה ששינית משהו. הרבה מאוד פעמים יוצא לי להסתכל על כל מיני רעיונות, אז הנה שני קריטריונים לבחינת רעיונות, אחד מהם הוא המטריצה הזאת, מטריצה של שני מימדים, מימד אחד יהיה גודל ה-addressable market, זאת אומרת לכמה אנשים זה רלוונטי, וחלק יכול להתאים לכולם, נניח פייסבוק או גוגל וכן הלאה, חלק יכול להתאים לקהל מאוד מאוד קטן, וזה לא הופך את זה להיות פחות חשוב או פחות טוב. זאת אומרת, אם הייתי יודע להמציא מכשיר שיאפשר לעיוורים לראות, אז הייתי עושה את זה. אני לא יודע בדיוק איך, אבל הייתי עושה את זה בשמחה רבה, למרות שיש מעט עיוורים. ובסופו של דבר, המימד השני הוא המימד היותר מעניין, כמה ערך אנחנו יודעים לייצר עבור משתמש בודד. אז אם אנחנו נמצאים בצד שמאל למעלה, אנחנו שחקני נישה. צד ימין למעלה, הרבה משתמשים והרבה ערך, שהרבה מאוד פעמים אפשר למדוד את הערך בתדירות השימוש. אז בעולם כזה, אז ברור ששם יש ווינר, שם יש פייסבוק ושם יש גוגל, ושם נניח אם נסתכל על רק של עולם של נהגים, אז אולי ווייז, והופפולי אם נסתכל על עולם של נושאי תחבורה ציבורית, אז זה יהיה מוביט. אז הרבה מאוד משתמשים, הרבה מאוד תדירות שימוש מאוד גבוהה, או הרבה מאוד ערך. הצ'לנג' הכי גדול הוא מי שנמצא ברביע האדום, ב-Dreams and Nightmares. ובסופו של דבר, עיקר הכישלון שם הוא שאנחנו לא מייצרים מספיק ערך בהתחלה למשתמשים. אז אנחנו חיים באיזושהי אשליה שזה מתאים לכולם, אבל זה לא מייצר מספיק ערך, ואז אי אפשר פשוט לשרוד. דרך נוספת לבחון רעיונות, תשאלו את עצמכם, אוקיי, בוא נניח שאני אצליח, מי יפסיד? מי ייכנס לקשיים? מי ימות לטובת העניין? איך יראה השוק אחרי שאני אצליח? אז אם נסתכל על ווייז, כשאנחנו התחלנו היו בעולם הזה שחקני מפות, והיו יצרני מכשירי ניווט, והיו יצרני אפליקציות ניווט, ובחות או יותר כולם לא קיימים יותר. אם אתה עושה מהפכה והמהפכה מצליחה, אז השוק ישתנה, משהו דרמטי יקרה. פעם אבא שלי אמר לי שהסיבה היחידה לעשות מהפכה זה אם היא מצליחה. אז היום אני לא חושב ככה, היום אני חושב שאם הסיבה מוצדקת אז שווה ללכת ולהילחם בשביל זה. אבל חוץ מאשר זה כדאי מאוד שהיא תצליח. עכשיו אם אתה לא יודע להגיד מי ייפגע אם תצליח, איפה יהיה השינוי בשוק, זה לא מספיק גדול. זה לא אומר שזה לא מוצדק, זה רק לא מספיק גדול. הרבה מאוד פעמים שווה לחגוג אירועים, במיוחד בתחילת הדרך, אז חוגגים, וזה הרבה מאוד אלכוהול בדרך כלל בחגיגות האלו נשפך, אז שאתה משיק את האפליקציה, ושיש לך את העובד הראשון, ואת המשרד הראשון, ובפעם הראשונה שכותבים עליך בעיתון, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. יש הרבה יותר טובים מאלו. אם מישהו תובע אותך על הפרת פטנט, וואלה, זה סיבה רצינית לחגיגה, זה אומר שאתה מספיק חשוב בשביל מישהו שישקיע מאמצים ויתאמץ בשביל זה. זה אומר שאתה כבר עושה איזשהו משהו של אימפקט. החלק הכי טוב, במיוחד בעולם של משתמשים, זה שיוצא לך לפגוש משתמשים והם באים ואומרים לך תודה. הסיפור שהיה לי לפני שנתיים בערך, אולי שלוש, אחד המשקיעים הראשונים בווייז היה מגמה, והיה להם פה בארץ איזשהו כנס של כל המשקיעים שלהם, ואני הייתי צריך לדבר שם בכנס, והגעתי מוקדם. ופגשתי את אשת המרקטינג שלהם, שהיא הייתה עולה חדשה, והיא אמרה לי, אתה יודע למה עלית לישראל? אז אמרתי לה, לא, אני, פעם ראשונה שאני פוגש אותך, אני לא יודע למה עלית לישראל. אז היא אומרת לי, בגללך. אז אני כבר מתחיל לחשוב, רגע, מה זה אומר, ואני באמת, אני לא מכיר אותה וזה. ואז היא אומרת לי, החליטה לעלות לארץ כי בגלל ווייז היא יכולה לנהוג בעצמה.
אז תחשבו לרגע על באמת על מישהו שמגיע לארצות, מארצות הברית וצריך לנהוג בארץ ולהסתדר, וזהו. אז עד אותו רגע ידעתי שאני עוזר לאנשים להילחם בפקקים, להימלט ממכמונות מהירות, והחל מאותו רגע אני גם עוזר לעלייה. אז, אבל האמת שזה היה כיף לא נורמלי. והחלק הזה שאני, שבפיקס אנחנו מקבלים אימייל תודה מבן אדם שאומר שחסכתם לי עשרות אלפי שקלים, או שבכל מקום, בכל אחד מהסטארט-אפים שלי יש אימייל תודה שמאנשים שאומרים באמת עזרת לי, זה החלק שהוא הכי שווה לפתוח בקבוק בשבילו, והוא זה שמניע את העולם הזה. אז אם אני לרגע מסכם איך נראה הג'רני של סטארט-אפים, אז בסופו של דבר אנחנו מחפשים בעיה, בעיה ששווה לפתור, ואז אנחנו מחפשים את האנשים שיש להם את הבעיה הזאת. כי המון פעמים נדמה לנו שאנחנו דוגמה מייצגת, ואנחנו באמת סמפל מצוין, אנחנו דוגמה של איש אחד. זהו. אם אתם רוצים, אני אתן לכם דוגמה. אם תשלחו לי חבילה בדואר, אני לא אקבל אותה. עכשיו, אני לא אקבל אותה כי אני שונא תורים, והדואר יביא לי צטל אדום כזה הביתה ויגיד, יש לך חבילה בדואר, ואני לא אלך לדואר לעמוד בתור בשביל לקבל את החבילה. אז אני לא אקבל את החבילה ששולחים לי. עכשיו, אני בטוח שאף אחד לא אוהב לעמוד בתור בתואר. אם אתם אוהבים, אז אני יכול למצוא לכם תעסוקה יותר מעניינת, אבל אני מניח שאף אחד לא באמת אוהב לעמוד בתור. אני שונא מאוד, עד כדי כך שאני שלא הולך לקבל את החבילה בתואר. עכשיו, תרימו את היד מי ששונא תורים. אוקיי, תורידו. עכשיו, תרימו את היד מי שלא ילך לדואר לקבל חבילה. אוקיי, אני לא יכול להתייחס אליי בתור דוגמה. אני יכול לנסות לפתור את בעיית התורים, אגב, זה לא שאני לא מנסה, אני גם את זה מנסה, אבל אני לא יכול להתייחס אליי בתור דוגמה שאומרת ההתנהגות שלי היא ההתנהגות הרציונלית הסבירה, ומה שאני צריך לעשות בשביל זה זה פשוט ללכת ולדבר עם אנשים ולהבין מאנשים שמי שלא שפוי זה אני. ואז אחרי שמצאנו את הבעיה ומצאנו את האנשים שסובלים מהבעיה ובמיוחד את התפיסה שלהם של הבעיה, אז אנחנו יכולים לבנות פתרון. אז במובן מסוים אני אגיד לכם, תתאהבו בבעיה שאתם פותרים, לא בפתרון שלה. הפתרון יכול להיות שזה לא הנכון, יכול להיות שהוא ישתנה. כל עוד הבעיה קיימת, שווה להתאמץ לפתור אותה. אז איך כל זה נראה בהקשר של ווייז? פעם כשעוד הייתי שם, אז הייתי, יש כינוי בתוך הווייז של כל אחד מכנה את עצמו, אז אני הייתי ווייזר 1. והחלק המעניין הוא, אגב, אני עזבתי, למי שלא יודע, עזבתי את ווייז בשביל להקים את פיקס ביום אחרי הרכישה. אז מעולם, כאילו, לא היה לי טאג עובד של גוגל אף פעם. אבל ממה שאני יודע מהחבר'ה האחרים שנשארו, גוגל מקום עבודה מדהים, ולרוב האנשים מאוד מאוד טוב שם. אוקיי, אז הסטורי של ווייז, בסופו של דבר זה היכולת לאגד את הנהגים ולהילחם בטראפיק ביחד. והצורה שווייז עובד הוא שפשוט מאוד, אנחנו אוספים את נקודות ה-GPS, אנחנו אוספים את ה-GPS דאטה מתוך המכשירים הניידים, ואם היינו לוקחים לרגע את הנקודות האלו ומציירים אותם על דף לבן, אז היה נראה משהו כזה. ואם היינו לוקחים את זה מהרבה אנשים, אז היה נראה משהו כזה. עכשיו, אם אני אומר לכם, תדמיינו שזה מפה, אז אפשר לראות שם משהו שנראה כמו כיכר, אגב, אם מי שזיהה זה כיכר המדינה. ואם יש איזשהו מקום שיש הרבה נקודות באופן יחסי, אז זה יהיה כביש ראשי. ואם יש איזושהי צומת שבה אף אחד לא פונה שמאלה, אז אנחנו יכולים להסיק שאין פנייה שמאלה. ואם אנחנו נראה כביש שבו יש 100 אנשים שנוסעים לכיוון אחד ואף אחד לא נוסע לכיוון השני, אז זה ברור שזה יהיה רחוב חד סטרי. ואחרי זה אנחנו גילינו שאם יש 100 אנשים שנוסעים לכיוון אחד ויש רק 5 לכיוון השני, זה חד סטרי בתל אביב.
ובסופו של דבר המערכת ידעה לקחת את זה באופן אוטומטי ולייצר מזה את הצורה שבה אנשים משתמשים במערכת הכבישים. ואם היינו מציירים את זה, זה היה נראה משהו כזה, כאשר שמות הרחובות הופיעו על ידי כלי עריכת מפה. אנחנו יצרנו כלים לערוך מפה ומאפשרים בעצם לכל בן אדם להיכנס דרך המחשב שלו ולבוא ולהגיד, וואלה, אני גר ברחוב הזה ואני יודע איך קוראים לו ואין לו שם, אז קוראים לו ככה וככה וככה, ועל ידי ככה נוצרו שמות הרחובות ומספרי הבתים ונקודות עניין וכן הלאה. בשלב הזה, מאחר שאנחנו אוספים את ה-GPS מהסמארטפון בזמן אמיתי, אם מישהו נוסע פתאום לאט, אז אנחנו יכולים לדעת שיש פה פקק. ואם יש לנו הרבה אנשים שנוסעים מסביב, אז אנחנו יכולים להתחיל לייצר מפה מאוד מאוד מדויקת של כל מערכת הפקקים, כפי שהיא קורית בזמן אמיתי, וגם לשמר את כל המידע ההיסטורי הזה, ולהשתמש בו כדי לאפשר לאנשים למצוא מה הדרך המהירה ביותר. האם זה באמת עובד? אז יש פה סרטון שמציג כמה מקומות במזרח אירופה של איך המפה נוצרה. התאריך תחילת שנת 2010, מתי שפחות או יותר השקנו את השירות בעולם. חמישה, שישה, שבעה חודשים עד שהמפה הפכה להיות מספיק טובה ואפשרה לאנשים אחרים להתחיל להשתמש בה בתור אמצעי הנהיגה המרכזי. מה שאתם רואים את המכבש הזה, אז המכבש הזה הוא בעצם האבטר משתנה למכבש כאשר נוסעים במקום שאף אחד לא נסע קודם, והוא כובש את הכביש תוך כדי נסיעה. ואחרי שהוא כובש את הכביש תוך כדי נסיעה, בעצם הכביש הזה מופיע במפה ומאפשר לכל הנהגים האחרים להשתמש בו. פעם בתחילת הדרך הייתי משתמש בזה הרבה, עכשיו מחר שהכרתי גם איך המערכת עובדת, אז הייתי יכול לנסוע עם המשפחה נניח, ופתאום אני רואה שיש רחוב שלא מופיע במפה, והייתי פונה אל תוך הרחוב הזה למרות שהוא לא בדרך שלי ונוסע את כל הרחוב עד הסוף. ואחרי זה חוזר אותו בשביל ללמד את המפה שאפשר לשני הצדדים, ואני, מחר שאני מכיר את האלגוריתם, אז אני יודע שזה לא עובד ככה, צריך לנסוע שלוש פעמים עד שהמערכת לומדת, אז הייתי נוסע שלוש פעמים, ואז היה מגיע השלב מעצבן במיוחד, שאומר שרגע, יש גם צמתים לאורך הרחוב הזה, עכשיו אני צריך לעשות את כל הפניות האפשריות, וגם אותם צריך לעשות כמה פעמים, ואז שלחו אותי ואמרו לי שכל פעם שאני רוצה לכבוש כיבושים חדשים, אז קודם כל אני אשאיר את הילדים ואת אשתי לשעבר בבית, ואז אני אצא לכיבושים חדשים. המפות הקיימות הן של מישהו. הם לא רוצים. אז האמת שכשאני הייתי פה סטודנט, אז הייתי מאוד טוב בלצלם מחברות של סטודנטים מצטיינים, אבל הם רצו. אז המסע הזה התחיל בסופו של דבר ב-2006 על ידי אהוד שבתאי, שגם הוא בוגר אוניברסיטת תל אביב. והוא התחיל על PDA בכלל, וכל המערכת האוטומטית הזאת שידעה לאסוף GPS'ים הייתה מערכת ידנית, שאנשים היו נוסעים עם ה-PDA, ובסוף היום, אחרי שהם גמרו לנסוע, היו מורידים את הקובץ באופן ידני ושולחים אותו באימייל ליהוד, ויהוד היה מחבר אותו באופן ידני, ורק אחרי זה הוא בנה את המערכת שמאפשרת לעשות את זה באופן אוטומטי. ב-2007 התחברנו, יהוד, אמיר ואני, והחלטנו שזה מספיק מעניין בשביל להקים את החברה, סיפרנו את הסיפור לעצמנו עד שהתאהבנו בסיפור והחלטנו שזה מה שאנחנו עושים, והגדרנו את ה-DNA של החברה. והגדרנו את ה-DNA, זה לא היה לנו ברור בהתחלה שזה מאוד חשוב, עד שנפגשתי עם כמה חברים שלי, שהם הקימו סטארט-אפ בשם Human Click בשנת 1999. מישהו פה שמע על Human Click? אוקיי. Human Click נמכרה ל-Live Person בשנת 2000. Live Person זה כבר שם שיותר מוכר. ו-16 חודש, זאת אומרת, החברה קמה, אחרי 16 חודש נקנתה,
וקודם אמרנו שיזם תמיד יודע מה הדבר הבא, זה באופן עקרוני, יזם שחברתו נמכרת, המיינדסט שלו עובד באופן הבא. חצי שנה ראשונה הוא ממש משתדל שהאינטגרציה תצליח, זאת אומרת שהחברה הרוכשת ושהמשימה תישאר ושהכל יהיה טוב. חצי שנה שנייה הוא מחפש מחליף. וכשהוא מוצא מחליף הוא מתחיל לעבוד על המיזם הבא. אז בשנה השנייה הוא עובד על המיזם הבא שלו, ואחרי נניח הכריח אותו להישאר שנתיים, אז אחרי שנתיים ויום הוא עוזב ומקים את המיזם הבא שלו. ושלושת היזמים שם, שהם שלושתם חברים שלי, נשארו עד שנת 2007. ושאלתי אותם, למה? כאילו, מה עובר לכם? מה נדפק במערכת? ואז אמרו, זה היה מקום עבודה הכי טוב שהיה לנו אי פעם. אז אנחנו בשנת 2007 מקימים את ווייז עם המנטרה הזאת, עם ההבנה שזה מה שאנחנו עושים. את אחד היזמים היה עובד מספר 2 בחברה, וכדי להראות שאנחנו אכן לומדים מהניסיון, אז אחד אחר מהיזמים הוא יזם יחד איתי של פיקס. ואז היה נדמה לנו שמפה הדרך סלולה, יש לנו חלום ויש לנו חזון ויש לנו DNA ויש לנו עובדים ויש לנו כל מיני דברים, והלכנו לגייס כסף. ונפגשנו עם קרנות ואמרו לנו לא. ואז הלכנו לפגוש קרן אחרת וגם היא אמרה לנו לא. אגב, אם תפגשו קרנות, מי שיצא לו לנסות לגייס כסף, יש 100 דרכים שונות להגיד לא. יש רק דרך אחת להגיד כן. אז היה לא ולא ולא וכל מיני צבעים, ואם לרגע תיארנו את המיזם בתור רולר קוסטר, בתור רכבת הרים כזאת, אז עכשיו תחשבו על גיוס כספים כמו רכבת הרים, אבל בחושך. זאת אומרת, כל פעם שיש פנייה או פיתול, אתה אפילו לא יודע שזה מגיע, עד שזה מגיע. ובסופו של דבר, את 2007 סיימנו, אפרופו, בסוף אמרו לנו כן, ואמרו לנו כן הרבה פעמים. סיימנו את השנה עם 2,000 משתמשים, וזה עדיין עבד על PDA, אז קודם שהצביעו אנשים, אז רוב הבוגרים פה הם מתקופה שהם כבר יודעים מה זה PDA, לפעמים יוצא לי לדבר עם סטודנטים ואני צריך להסביר להם מה זה PDA. אז פעם היה כזה, היה פעם פיילוט, ואחרי זה היה ל-HP היה וכן הלאה. שהרודמפ שלנו היה, אנחנו רוצים לעשות את זה על מובייל פון, על סמארטפון, ובזמן אמיתי, עם הטראפיק. שלחתי לגייס כספים, זה מה שהראיתי אגב. עכשיו, החלק המשעשע בעסק הזה, שזה עדיין ולידי. זאת אומרת, אנחנו בונים את הניווט, את המפות ואת הטראפיק דאטה, הרבה יותר מהר, הרבה יותר טוב, הרבה יותר בזול מאחרים, והקסם זה user-generated content, זאת אומרת, הנהגים עצמם מייצרים את התוכן ומייצרים אותו באופן אוטומטי בעצם העובדה שהם נוסעים. וזהו, זה היה בעצם באופן עקרוני, זה נשאר הנכסים המרכזיים של ווייז גם היום. 2008 הקמנו את החברה, קראנו לה, לא, חשבנו שאנחנו קוראים לה LinkU-Map, ואז הסתבר לנו שאנשים קוראים את זה בתור LinkMap, וזה אגב שם שהבת שלי בחרה, וזה לא בדיוק מה שרצינו, ואחרי זה מצאנו סוף סוף את השם Waze, אפילו רצינו במקור לקרוא לזה Waze בצורה שכתובה W-A-Y-S, רק שה-URL שלו עלה חצי מיליון דולר ולא היה לנו, אבל Waze באופן הזה כן היה לנו, אז זה מה שעשינו. והייתה לנו גרסה ראשונה, גייסנו 12 מיליון דולר, הייתה לנו גרסה ראשונה שרצה על נוקיה, על פעם היה דבר כזה נוקיה, באחרית הימים, שזה מעניין, כי אנחנו מסתכלים לרגע, ואנחנו לפעמים שואלים את עצמנו, רגע, מה, זה שנוקיה נעלמה כל כך מהר, זה יכול להיות שעכשיו גוגל תעלם כל כך מהר? אז התשובה היא כן. לא יודע אם באופן ספציפי, אבל הקצב של החדשנות הולך וגדל. מה שאומר שאם אנחנו רוצים לנסות לדמיין איך נראה העתיד של עוד 10 שנים, אז הכי טוב זה לחשוב נניח 15 שנה אחורה ולשאול את עצמנו איזה מהפכות קרו ב-15 שנה האחרונות, ולבוא ולהגיד סדרי גודל דומים של מהפכות יקרו בעשור הקרוב. עכשיו, למה אנחנו לא יודעים איזה מהפכות? אם היינו יודעים לנחש איזה מהפכות הולכות לקרות, היינו עושים אותן. אנחנו רק לא יודעים. וגדלנו פי 10 מבחינת כמות המשתמשים, מ-2,000 בתחילת השנה ל-20,000 תוך כדי השנה.
ואז בתחילת 2009 השקנו את השירות בישראל, והתחלנו עם 20,000 משתמשים, המפה הייתה כבר לא רעה כל כך, והמיקוד היה על קומיוטינג, לא על ניווט, אלא על נסיעה יומיומית. ובאוגוסט השקנו בארצות הברית, ובדצמבר ביתר העולם, ופעם הייתי באיזשהו כנס ואמרתי שיש ווייז בכל מקום בעולם, ואז אחד האנשים שואל אותי, יש גם באנטארקטיקה? אז אני מגרד בראש, אני אומר לו, וואלה, לא יודע, אולי תן לי לבדוק, הלכתי לבדוק 27 משתמשים באנטארקטיקה. עכשיו זה כבר נהיה מעניין, מה עושים על המשתמשים באנטארקטיקה? ואז המשכתי לבדוק, והסתבר שהם משתמשים במערכת, ביכולת שלה לזכור איפה היית ולאן אתה חוזר, בשביל לצאת ולחזור מהמחנה, ממחנות הקבע שלהם למחנות המחקר. כי צפון, מצפן לא עובד שם, זאת אומרת, כאילו, שאתה נמצא בקוטב הדרומי, הכל זה צפונה, לא משנה מה. ואתה לא יכול לסמוך על זה שאתה תשאיר עקבות כסופת שלג אחת ואין עקבות של שום דבר. אז ווייז שרת אותם בשביל לחזור חזרה לבסיס היד שלהם. נועם הגיע בתור מנכ״ל, ועוד אחד הדברים המעניינים שקרו ב-2009 זה שגוגל השיקה את ה-turn by turn navigation, את הניווט של גוגל בארצות הברית, וכולם אמרו לנו שזה הסוף של ווייז. במיוחד המשקיעים שלנו. ואנחנו המשכנו, אנחנו האמנו בדרך שלנו, אנחנו האמנו בזה שאנחנו פותרים את הבעיה הנכונה, ואנחנו לא ניווט אלא נסיעה יומיומית, ואנחנו מתמקדים בלעזור לאנשים להילחם בפקקים, או לפחות לדעת מה קורה, והמשכנו בדרכנו. ו-2010 הייתה שנה מאוד קשה, הייתה שנת חציית המדבר שלנו. אז במובן מסוים, החלק הזה שנקרא lack of traction, הוא היה ארוך במיוחד, ואנחנו כל הזמן היינו משוכנעים שאנחנו עושים את הדבר הנכון. זאת אומרת, אנחנו מקשיבים למשתמשים, אנחנו אוספים פידבק, אנחנו מודדים כל דבר, אנחנו לא מספיק טובים, זה ברור, אבל עכשיו ברור לנו בדיוק מה צריך לעשות בשביל להיות מספיק טובים. והלכנו ועשינו גרסה חדשה שמתקנת את זה, והיינו משוכנעים שזהו, עכשיו זה, וזה לא מספיק טוב. ואז עוד פעם אספנו אינפוטים ממשתמשים, והלכנו ודיפרנו איתם, והקשבנו ומדדנו כל מיני דברים, והגענו למסקנות שעכשיו צריך לעשות ככה וככה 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 שינויים. הלכנו ועשינו את כל השינויים האלו, וזה לא מספיק טוב. והחציית מדבר הזאת היא הייתה בהרבה מאוד איטרציות. זאת אומרת, כל יום אתה משוכנע שמחר בבוקר אתה כבר מגלה את הדרך החדשה, ומחר בבוקר הוא לוקח הרבה בקרים והרבה ימים והרבה לילות של עבודה קשה, עד שבסופו של דבר זה הפך להיות מספיק טוב. וזה כלל לעשות כל מיני שינויים וכל מיני טריקים ולהבין איך הדברים עובדים בכל מיני מקומות. הצ'לנג' הכי גדול שלנו ב-2010 היה שזה לא היה מספיק טוב בעולם המערבי. זה לא היה מספיק טוב בארצות הברית. זאת אומרת, אנשים היו יכולים להוריד את האפליקציה, מאוד אהבו את הסיפור של כל הנהגים ביחד נרתמים למען מלחמה באויב המשותף, שזה הפקקים. ושוטרים, וזה אחלה רעיון, וכולם מאוד אהבו את הרעיון, אז הם הבינו איך זה אמור לעבוד, רק שלא היו מספיק אנשים במקום שלהם, וזה לא עבד. וזה פשוט לא עבד, זאת אומרת, אנשים קיבלו כל מיני מסלולים הזויים, ואחרי פעם אחת שאני מקבל מסלול הזוי, אז אתה אומר, אוקיי, הבנתי, זה תוכנה של הזויים, ונעזוב אותה במנוחה, נמשיך להשתמש בגרמין שהיה לי באותו זמן או בכל דבר אחר. מה שכן היה לנו זה קצת טרקשן בדרום אמריקה, גם בזכות שיתופי פעולה וגם בזכות שהרבה אלטרנטיבות אחרות לא היו להם, אז זה מאוד קל להצליח במקום שבו אין לך תחרות. אבל תוך כדי גם נגמר לנו הדלק, זאת אומרת, במהלך 2010 היינו צריכים לגייס כספים, היה מאוד מאוד קשה. היו קרנות הייתה קרן אחת שאמרה שהיא מקל, היא לא תיגע בנו. ואז ביום של מחרת האקזיט, אני ונועם שקלנו אם אנחנו רוצים לשלוח להם מקל בדואר, או בהקשר שלך, אולי מוט, לא. 2011 הייתה שנת של פריצת דרך, זאת אומרת, זה היה הזמן שבו הצלחנו בסופו של דבר בצעד אחר צעד לחצות את המדבר ולהתחיל לראות מה קורה מעבר למדבר, ותיקנו בסופו של דבר את הפאנל, את המשפך של המשתמשים, זאת אומרת,
יותר ויותר משתמשים שהיו משתמשים בפעם הראשונה, אז הייתה להם חוויה מאוד מאוד חיובית, והיו ממשיכים הלאה. הצלחנו לגייס כסף נוסף מ-Horizons ומקליינר פרקינס, שאלו כבר משקיעים רציניים. אגב, Horizons היא קרן של, של, של לי קשינג, ולי קשינג הוא האיש הכי ישיר באסיה, והוא עושה הרבה מאוד לטובת, הוא פילנטרופ מאוד מאוד גדול. וכתוצאה מהאקזיט של ווייז, הוא שלשל, או הקרן שלשלה לכיסא ה-130 מיליון דולר, או סדר גודל כזה, שהם מיד תרמו אותם לטכניון. אז אם הייתי מגיע שם מספיק בזמן, אולי הייתי אומר להם, אוניברסיטת תל אביב, אבל ההשפעה שלי לא הייתה שם בשביל זה. אז בסופו של דבר הוא לקח את הכסף באופן עקרוני, הקרן שלו עובדת באופן הבא. אם יש הצלחות, אז תורמים את זה לטובת הכלל, ואם יש כישלונות, אז הוא מוציא, מכניס את היד לכיס, מוציא כסף ומשלם את הכישלונות. בסופו של דבר סיימנו את השנה עם 10 מיליון משתמשים, והיה לנו ברור שאנחנו כבר נמצאים על המסלול הנכון. 2012 הייתה שנה שבה מעגל הקסם הזה פעל ועבד והצליח, וווייז גדלה באותו זמן יותר מהר מאשר כל עולם הניווט ביחד. זאת אומרת, כל מכשירי הניווט ואפליקציות הניווט וכל עולם הניווט ביחד, ווייז גדלה יותר מהר מהם. וב-2013, בסופו של דבר, ממש לפני שנתיים, ווייז נמכרה לגוגל, ואני מבחינתי המשכתי הלאה. אז המשכתי הלאה לסטארט-אפ הבא. אני חושב שאחד הדברים הכי מדהימים בווייז הוא שהמשימה של ללכת ולעזור לאנשים להתמודד עם, למצוא פתרונות לפקקים, או למצוא את הדרך המהירה ביותר, או לפחות לדעת כמה זמן זה הולך לקחת, המשימה הזאת הייתה משימה ששווה להילחם בשבילה. משימה ששווה להצליח בה, גם אם לא, אגב. וזה אחד הדברים הכי מעניינים, שאתה מקים מיזם, שאתה הולך למהפכה, אתה רוצה לשאול את עצמך כל יום מחדש, אוקיי, ואם אני אקשל, ואני אוכל להחזיר את הגלגל אחורה, מה אני אעשה אחרת? ואם התשובה היא שאני הולך לנסות לעשות את אותה מהפכה עוד פעם, אז הסיבה מוצדקת ללכת לעשות את המהפכה. הסיבה של המהפכה, הסיבה של מה שניסינו לעשות היה מוצדק בעינינו מהיום הראשון, ולשמחתי הרבה זה גם הצליח, אז זה כמובן עזר לכולנו. אוקיי, אז זה המקום שבו אני לרגע אומר למי של הסטארט-אפיסטים, זה המקום לרשום. אז כשאנחנו בונים סטארט-אפ, אנחנו מנסים לעשות, אנחנו בעצם מחפשים שלושה דברים. אנחנו מחפשים משתמשים, אנחנו מחפשים את הבעיה של המשתמשים בפרספקטיבה של המשתמשים, לא שלנו, ואז אנחנו הולכים ומנסים לפתור את הבעיה הזאת. ואנחנו כל הזמן בקווסט, אנחנו כל הזמן מחפשים משהו שעובד. אז אנחנו מחפשים פעם אחת מפה, ופעם אחת מפה, ופעם אחת כזה, ופעם אחת הפוך, ופעם אחת נדמה לנו שמצאנו משהו שעובד, ואז המשתמשים הבאים זה כבר לא עובד. ואנחנו תמיד בפרספקטיבה של אנחנו לא יודעים יותר טוב מהמשתמשים, המשתמשים יודעים, ואגב זה מאוד חשוב, אנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו מכירים את המערכת, אנחנו מכירים אפילו, אנחנו יודעים איך היא עובדת, ואנחנו לא יכולים לחוות את חוויית המשתמש בפעם הראשונה עוד פעם. רק משתמשים בפעם הראשונה יכולים לחוות חוויית משתמש בפעם הראשונה. וברגע שאנחנו מוצאים משהו שעובד, אז אנחנו משנים state of mind, זאת אומרת, עד אותו זמן היינו עסוקים בניסיונות, זאת אומרת, אנחנו יכולים לקרוא להם ניסיונות חכמים, אבל זה, שזה אוסף של ניחושים. וברגע שמצאנו משהו שעובד, אנחנו מנסים לעשות אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וזה כל הסיפור. ברגע שאנחנו, אחד החלקים החשובים ביותר, או שני דברים מרכזיים, אחד, המשתמשים לא נמצאים במשרד, הם נמצאים בחוץ. אנחנו צריכים ללכת ולדבר איתם. אם אנחנו לא מדברים עם המשתמשים, אין לנו מושג אם אנחנו בכיוון או לא בכיוון. והחלק הכי מעניין זה לראות איפה הם נכשלים. זאת אומרת, לבוא למישהו, לחבר ולהגיד לו, אוקיי, אני רוצה שתנסה את האפליקציה שלי, או אני רוצה שתנסה את זה, ולהיות לידו, ולראות מה הוא לא מצליח לעשות. כי המקום שבו הוא נכשל, זה התמרור הכוונה שלך. זה המקום שבו אתה יודע לבוא ולהגיד, אוקיי, אם הוא לא מצליח,
סימן שגם משתמשים אחרים לא מצליחים שם, אז זה משהו שאני רוצה לתקן. אין דבר כזה לא מספיק טוב. האויב הכי גדול, האויב הכי גדול של מספיק טוב, זה מצוין. מספיק טוב מנצח בכל מצב. מצוין, זה פשוט יותר מדי זמן, לא נגיע לשם. Emotional engagement. אחד הדברים הכי מעניינים זה שאנחנו, כולנו אנשים רציונליים, מה שאומר שאנחנו מקבלים החלטות מהבטן. כל ההחלטות שאנחנו מקבלים הן מהבטן, אחרי זה אנחנו בונים את את התיאוריה שמסבירה למה זה בעצם החלטה רציונלית, ובעצם מה שמביא אותנו לפעילות זה רגשות, וככל שהרגשות יותר חזקים, ככה יותר סביר שזה יביא אותנו לבצע משהו, זה יביא אותנו לבצע משהו באופן פרדוקסלי. רוב הרגשות החזקים הם רגשות שליליים. אז אם אני יכול לגרום למישהו לכעוס, אז יש מצב שהוא יעשה משהו. אם אני יכול לשכנע אותו שהכעס שלו מוצדק, ולא רק שהוא נפגע, אלא גם ממש דופקים אותו, ולעורר זעם, אז כנראה שנביא אותו לידי ביצוע יותר טוב. זאת אומרת, הוא יעשה משהו עם זה. אז אם אתם באמת רוצים לייצר, לרתום אנשים, לייצר רגשות חזקים, נניח במקרה של Waze, אויב משותף. אויב משותף זה אחד הרגשות הכי חזקים. אני לא בטוח שלא עושים לנו את זה פה בפוליטיקה המדינית גם, אבל אז נכון, אני עובר פה איזושהי עבירה, אני מדבר על פוליטיקה, אבל אני כבר עברתי, ברגע שהגעתי במכנסיים קצרים, עברתי כבר את העבירה הזאת. בפיקס פעם אחת באתי למנכ״ל ואמרתי לו, תראה, יש שלושה סוגי עובדים שאתה לא רוצה. אתה לא רוצה קורבן, אתה לא רוצה דרמה קווין, ואתה לא רוצה נון קונפורמיסט. ועכשיו הבעיה שלך שהנון קונפורמיסט שלך זה אני. אז כן, אז רגשות חזקים, לעורר אותם זה טוב. וזה יהיה, זה יהיה אהבה, זה יהיה שנאה, זה יהיה בפיקס. אם אתה בודק נניח כמה עמלות, כמה דמי ניהול אתה משלם, אנחנו לוקחים את דמי הניהול שלך ואנחנו שמים אותם על סקאלה בהשוואה לאנשים אחרים, ולסקאלה הזאת אנחנו קוראים מדה פרייר. זאת אומרת, שתדע שאתה פרייר, לא סתם פרייר, אלא גם שדופקים אותך, ולא רק זה, אלא את השכן לא. אז זהו, אז כמה זה אכפת לנו? בואו נראה. צרפתי, אמריקאי וישראלי הסתובבו ביער ופתאום הם מצאו מנורה ושפשפו אותה ויצא ג'יני ואמר להם, תראו, אני נותן לכל אחד משאלה, אבל מה? מה שאתם מבקשים, השכן שלכם מקבל פי שתיים. הצרפתי אמר, אני רוצה יקב ענק ויינות ופה ושם, אמר, אין בעיה, תחזור הביתה, יש לך, חוזר הביתה, יקב ענק ויינות סופר וזה, מסתכל על השכן, פי שתיים יותר גדול. אמריקאי מסתכל, אומר, אני רוצה מיליארד דולר. אין בעיה, חוזר הביתה, רואה ערימות של כסף, מסתכל בחצר של השכן, רואה פי שתיים. שואלים את הישראלי, הישראלי אומר, אני רוצה שתעקור לי עין. אוקיי, אז זה החלק הבאמת חשוב שאתם רוצים. מי המשתמשים שלהם ומה הבעיה שאנחנו פותרים? את הטעויות לעשות מהר. אם אנחנו מחכים יותר מדי, אנחנו פשוט הופכים לקצב איטי מדי. מה שקובע את הג'רני שלנו זה ה-DNA והמישן. איזה מין חברה יש לנו ומה המטרה שלנו? להתאהב בבעיה, לא בפתרון. פוקוס, זה לא מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו לא עושים, אלו החלטות הקשות. ובסופו של דבר, מה שקובע את איכות המוצר שלנו זה האם המשתמשים ממשיכים להשתמש. אחד הדברים המדהימים בווייז שהשימוש למשתמש הלך וגבר עם הזמן. זאת אומרת, בדרך כלל מה שיש זה יש דעיכה, והמקרה של ווייז יותר ויותר אנשים התחילו להשתמש בזה כל פעם. אני לא יוצא מהבית בלי ווייז. הילדים שלי זה עוד יותר קיצוני, אני חושב שהם לא יודעים להגיע לשום מקום בלי ווייז. זאת אומרת, כאילו בין השאר, בין כל הדברים הטובים שווייז עשתה, זה היא גם נבנה לנו את החלק של אוריינטציה במוח. זאת אומרת, פעם היה לנו כזה, והוא פשוט משהו לקח, כמו לדוגמה, זיכרון של מספרי טלפון.
המספר טלפון שאני זוכר הכי טוב זה זה שהיה לי בבית כשהייתי ילד. Fundraising. סיפור מאוד מעניין. הייתי בקרן בפגישה לפני כמה חודשים ועם אחד השותפים, ואנחנו יושבים באיזה חדר ישיבות קטן, ואני שואל אותו, כמה זמן לוקח לך עד שאתה מחליט אם אתה, אם היזם מוצא חן בעיניך או לא? ואז הוא מסתכל עליי, והוא מסתכל על הדלת, והוא מסתכל עוד פעם עליי, והוא שואל אותי, אתה רוצה את התשובה האמיתית או את התשובה הנכונה? אז אני אומר לו, את הנכונה אני יודע, אני רוצה את האמיתית. אז הוא עוד פעם מסתכל על הדלת, חשבתי אולי מישהו צריך לבוא, ואז הוא אומר לי, לפני שהוא מתיישב. אוקיי, אז זה עונה גם למה ששושי אמרה קודם, אנחנו מאוד מאוד מהירים בקבלת הרושם הראשוני, גם שמדובר בהשקעות, ואחרי זה יש לנו מעט מאוד זמן לנסות לתקן אותו. זאת אומרת, במהלך השיחה, ככל שעובר הזמן, היכולת שלנו לשנות את הרושם הראשוני הולכת ופוחתת. ולכן כשאתה הולך להציג משהו למשקיעים, אתה מתחיל עם הנקודה החזקה ביותר שיש לך. לא משנה מה זה, החזק ביותר שיש, אתה מתחיל. אתה לוקח בחשבון שגם הם משתמשים. זאת אומרת, ברמת העיקרון, אם המשקיע לא רואה איך הוא משתמש במוצר שלך, הוא גם לא ישקיע. עכשיו, זה לא שאין מקרים אחרים. יש, אבל פחות. לספר סיפור. לספר סיפור מאוד מאוד חשוב. צריך לספר סיפור שמייצר את ה-emotional engagement, שמייצר את החיבור. ומי שלא יודע לספר סיפורים, שילמד. שבוע שעבר בא אליי חבר ואומר לי, רוצה לשמוע סיפור? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אוקיי, חבר שלי הלך לשחות בים בלילה, הוא שחה ערום לגמרי, בלי שעון, בלי כלום. פתאום הגיע קריש, אז הוא הוציא סכין והרג אותו. אני אומר לו, רגע, מאיפה הוא הוציא סכין? ואז הוא אומר לי, אתה רוצה סיפור או רוצה עובדות? אז סיפור צריך לדעת לספר, מאוד מאוד חשוב. מי שרוצה לגייס כסף ולא יודע לספר סיפור, שילך ללמוד איך מספרים סיפורים. בסופו של דבר אנחנו רוצים שוק גדול. מה שמעניין משקיע זה שהשוק מספיק גדול, שאם נצליח זה יהיה שווה את זה. הוא מכיר את הסטטיסטיקות, בדרך כלל לא מצליחים, אבל שאם נצליח זה יהיה שווה את זה. ואז אנחנו מסיימים עוד פעם בנקודה החזקה ביותר. זאת אומרת, לא צריך יותר מאשר כמה דקות בודדות בשביל לספר בשביל להיפגש עם משקיע. אחרי זה, אם זה מעניין, אז יהיו שאלות ויהיה עוד דיונים ויהיה הרבה דברים אחרים. אם לא נעשה את זה מהר, נאבד את האטנשן של המשקיע. אוקיי, אז מה אני עושה בימים אלו? אז אגב, פה אתם יכולים לראות גרסה יותר מצומצמת שלי. אז אני יזם, ואני גם מנטור של יזמים אחרים. אני מתעסק אך ורק בקונסיומרס, זאת אומרת, אך ורק במשתמשים סופיים, וזה לא שאין ביזנסים אחרים, אני פשוט אוהב את הקונסיומרס. אני אוהב בסופו של דבר את ההזדמנות לפגוש מישהי שתגיד לי שבזכותי היא עלתה לארץ. ואני מנסה לעשות הרבה טוב להרבה אנשים. זאת אומרת, כל הדברים שאני מנסה לעשות הם דברים שהם בסופו של דבר טובים למשתמשים, אז לא תראו אותי אף פעם בעולמות של הימורים, נניח, או סרגלי כלים או כל מיני כאלו. כן תראו אותי במקומות של אני יכול לחסוך לכם כסף, אני יכול לחסוך לכם זמן, אני יכול to empower you, להעצים אתכם. אני מאוד אוהב נהגים ותחבורה, אז חוץ מווייז יש גם מוביט שאני מעורב, ומוביט היא כמו ווייז, אבל לתחבורה ציבורית. כל מה שקשור בכסף שנזרק לפח. כסף שנזרק לפח אני מאוד אוהב. באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שנניח שנכנסים למקלחת ופותחים את המים החמים, אז עד שמגיעים המים החמים יש המון, המון מים זורמים. והחלטתי שזה סתם מים שהולכים לפח ושמתי דלי במקלחת, קודם כל בשביל למדוד כמה זה. וגם להשתמש בהם, וגם לחשוב אם אני יכול לחשוב על פתרון יותר יעיל בשביל זה. ואחרי זה התגרשתי, אז חבר טוב אמר לי, תשמע, אם אתה מביא בחורות הביתה, סלק את הדלי מהמקלחת. אז זהו, אז סילקתי את הדלי מהמקלחת, וזה עדיין בעיה ששווה לפתור אותה, היא לא כזו גדולה אגב.
אבל אני לא אוהב כסף שנזרק לפח. אז יש לי שתי חברות בתחום של כסף שנזרק לפח, אחת נקראת רומר, ורומר היא marketplace, היא שוק ל-non-refundable hotel reservation. זאת אומרת, הזמנו חדר במלון, ביטלנו את הנסיעה, נתקנו עם ההזמנה, אין מה לעשות, ממש כסף שנזרק לפח, ורומר פשוט מאפשרת לקחת את ההזמנה הזאת ולמכור את זה למישהו אחר, ועל ידי ככה להציל את את הכסף שלנו, ומסתבר שיש הרבה כאלו, יש 9 מיליארד דולר כאלו שנזרקים לפח כל שנה. ומשהו שהוא יותר משמעותי, זיק. יש פה מישהו שיש לו זיכוי מחנות בארנק? אוקיי, אז בואו אני אגיד לכם, הנה אני רואה פה, יש שם מישהי שהראתה לי את בית הקברות של הזיכויים, ומה שמסתבר זה ש-30% מהזיכויים לא מנוצלים, זאת אומרת, הם, קורה להם משהו רע, הם או expired, או הם נשארים בג'ינס ונכנסים לכביסה, או אני בחנות והם על המקרר, או אני במקרר והם, משהו רע קורה להם. וה-30% האלו זה 100 מיליארד דולר שנזרקים לפח. עכשיו, זה לא קורה בארצות הברית, כי בארצות הברית באופן עקרוני אתה מקבל את הכסף חזרה. ביתר העולם אתה מקבל צטלה שכתוב, אני חייב לך. וזיק פשוט מאוד בא ואומרת, יאללה, תמכרו את זה למישהו אחר. הרי אם לא קניתם באותו מועד, סביר שזה הולך לפח. אז כל מה שקשור למשאב לא מנוצל, אם יש הרבה כזה, אני אוהב. יש הרבה מאוד מקומות שבהם השוק פשוט לא מאוזן. הוא לא מאוזן כי מישהו יודע הרבה ומישהו אחר לא יודע כלום. הזכרתי קודם את פיקס. בארצות הברית יש 600 מיליארד דולר של עמלות. עכשיו רק שנכניס דברים לפרופורציה, התוצר של מדינת ישראל זה בערך 250 מיליארד דולר. 600 מיליארד דולר של עמלות, זה 4% מהתוצר. ורוב האמריקאים בכלל לא יודעים שהם משלמים את זה. זאת אומרת, אם נשאל אמריקאים ממוצע כמה עמלות אתה משלם בקרן הפנסיה שלך או באקוויוולנט, סביר שהוא יגיד אפס. במציאות בערך שליש. בערך שליש מדמי הניהול השנתיים האלו, 1% לשנה, נשמע מעט מאוד. אם אני אלך לחנות ואני אבקש הנחה ויגידו לי, אתה יודע מה? אני אהיה לארג'י מתך, אני אתן לך 1%. זה נשמע לנו מגוחך, אבל האחוז הזה הוא מצטבר שנה אחרי שנה והופך להיות אימפקט מאוד מאוד משמעותי, עד כדי שליש מהחיסכון שלנו לטווח ארוך או מקופת הגמל או קרן ההשתלמות או קרן הפנסיה או במקרים האמריקאים בכלים אדומים. וזה מה שפיקס מנסה לפתור. חלק מזה, כי אנחנו פשוט לא יודעים. אנחנו עד כדי כך לא יודעים שמסתירים את זה מאיתנו. עכשיו, זה נכון שזה מין מרדף אינסופי של בנסות לייצר מידע מצד אחד, אבל בסופו של דבר, העובדה היא שרוב האנשים לא יודעים כמה הם משלמים. ואבא שלי פעם אמר לי שאם אני לא יודע כמה אני משלם, אני משלם יותר מדי. אז מאוד חשוב, זה אגב יהיה המוצר היחידי בעולם שאנחנו לא שואלים כמה זה עולה לנו. זאת אומרת, אנחנו נלך לקנות מחשב חדש וכמה הוא חזק, וכמה הוא גדול, וכמה הוא יפה, וכמה הוא בצבע שלו, וכל מיני דברים, וגם כמה הוא עולה. וכשזה יגיע למוצרים פיננסיים, אז השאלה כמה זה עולה, פשוט היא לא בדיון. אז זה הדוגמה של פיקס, עוד שתי חברות, אחת נקראת Fairfly, ואנחנו כולנו טסים מדי פעם, אצלי המדי פעם הזה הוא אגב הרבה מאוד, ואנחנו תמיד לפני שאנחנו קונים כרטיסי טיסה, אנחנו בודקים מחירים ועושים השוואות ולפעמים אפילו עוקבים אחרי המחיר והמחיר עולה ויורד ועולה ויורד, וביום מסוים אנחנו קונים את כרטיס הטיסה והמחיר ממשיך לעלות ולרדת. אז מה שפיירפליי עושה זה היא בעצם באה ואומרת את הדבר הבא, אחרי שקניתם כרטיס טיסה אני אעשה מוניטורינג למחיר, אם המחיר ירד מתחת למחיר שקניתם פלוס דמי הביטול, אז אני אגיד לכם ופשוט תזמינו מחדש את אותה טיסה ותבטלו את הישנה. הרבה מאוד פעמים יוצא שזה או באותה טיסה או בטיסה חליפית, יש אלטרנטיבה יותר זולה אחרי שהזמנתם, לא לפני, אחרי. חברות התעופה, בערך 100 מיליארד דולר מההכנסות שלהם זה כתוצאה מזה שאנחנו לא בודקים. עכשיו אני רוצה לשאול, יש כאן מישהו שפעם בדק את המחיר אחרי שהוא הזמין? הנה, יש כמה קדושים.
Fairfly פשוט עושה את זה בצורה סיסטמטית, הולכת ובודקת. והחברה האחרונה, NG, אם אני הולך למוסך, מה שהם יגידו לי, אני אעשה. זאת אומרת, כאילו, אם אני אלך למוסך ויגידו לי, צריך להחליף את הקרבורטור, אז אני אגיד להם, טוב, תחליפו, מה לעשות? בדרך כלל זה לא רק שיגידו לך שצריך להחליף את הקרבורטור, אלא יתקשרו אליך בשעה 3, יגידו, עכשיו האוטו על המעלית, למעלה על הליפט, ומסתבר שהמחשב אמר שצריך להחליף את הקרבורטור. ואם אתה רוצה אותו גמור היום, אז תגיד כן. המציאות היא שלא מייצרים מכוניות עם קרבורטורים כבר איזה 20 שנה. ואנחנו פשוט לא יודעים. אני, כאילו, אם אני הולך למוסך, זה תחושה של חוסר אונים מוחלט, ואגב, ופעם אני חשבתי שאני מבין בזה קצת, אבל במשך השנים, גם החלק של הקרבורטורים כנראה במוח התנוון, ואני מרגיש חוסר אונים מצד אחד, ומצד שני, כשמנסים להסביר לי, אז אני שומע שמדברים אליי סינית, ומה שאנג'י עושה זה בדיוק זה, זאת אומרת, היא מתחברת מהסמארטפון למחשב של הרכב, היא מבינה מה קורה, מה התקלה, מסבירה במילים של אנשים רגילים, לא בשמות של חלקים של הרכב שאין לנו מושג מה זה, ואז גם מבקשת הצעות מחיר ממוסכים בסביבה, ומסתבר שהפערים הם מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת, בסדרי גודל של 30-40% אם היינו הולכים לקבל הצעת מחיר, אבל מה, בעולם של מוסכים אנחנו לא יכולים לקבל הצעת מחיר או ריבוי הצעות מחיר, כי זה אומר צריך לנסוע עם האוטו למוסך בשביל לקבל הצעת מחיר, ואף אחד לא ילך לשלושה או ארבעה כאלו ויבזבז 3-4 ימים בשביל העניין הזה. אז זה מה שאנג'י עושה, ואני ממשיך כל שנה עוד 2-3 סטארט-אפים, תלוי אם יש לי מספיק רעיונות, מספיק צוותים ומספיק זמן בשביל זה. זהו, אולי עוד סיפור אחד, אני מניח שרובכם כבר שמעתם את הסיפור הזה, אבל אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מעניין. בשנת 99, לפני התפוצצות הבועה, היה כנס של כל חברות האינטרנט בעולם, והוא היה בניו יורק, באולם מאוד מאוד גדול, והגיע מרצה, והוא נעמד מאחורי הפודיום ושלף ממתחת לשולחן צנצנת זכוכית ושם אותה על השולחן ושאל האם הצנצנת מלאה. אז אמרו לו, לא, היא ריקה. הוא אמר, נכון, התכופף מתחת לשולחן, נוציא סלסלה עם כדורי בייסבול ושפך פנימה ונכנסו איזה 3-4 כדורים. ואז הוא שאל האם עכשיו, וכל יתר הכדורים ככה נפלו לצדדים, ואז הוא שאל אם הצנצנת מלאה, אז אמרו לו, כן. אז אמר, רגע. התכופף מתחת לשולחן, קופסה של M&M, שפך פנימה, וה-M&M נכנסו בחרכים ובחריצים שבין הכדורים, ושאל אם זה מלא, ואז חלק חשבו שהם כבר מבינים את הרעיון, ואמרו לא, עוד לא, וחלק אמרו עכשיו זה מלא, והוא התכופף והוציא דלי עם חול ושפך אותו, ואחרי זה קנקן מים, ואז הוא שאל האם הצנצנת מלאה, ואמרו לו כן. ואז הוא אמר, נכון, מה מוסר ההסקל של זה? ואז מישהו מהקהל אמר, לא משנה כמה אתה עסוק, אתה תמיד יכול להכניס עוד משהו. ואז הוא הסתכל והוא אמר לו, לא נכון. הכדורים הגדולים הם הדברים הגדולים בחיים שלנו. וה-M&M זה הדברים שנותנים לנו טעם וצבע ודברים מסמכים אחרים. והחול והמים זה כל יתר הדברים שמוכנים לקחת את כל הזמן שיש לנו בעולם הזה. אם תכניסו את זה בסדר הזה, הכל ייכנס. אבל אם תכניסו קודם את הדברים הקטנים, הכדורים הגדולים לא ייכנסו. אז עכשיו, תחשבו מהם הכדורים הגדולים אצלכם בחיים, ואותם תכניסו קודם כל. תודה רבה. תודה רבה לאורי לוין. אורי, אנחנו רוצים לתת לך משהו. רגע, רגע, אל תלך. והבנת שלא כדאי לשלוח לי בדואר. כן, אז אנחנו רוצים להעניק לך את הסמל של אוניברסיטת תל אביב. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה, ותודה רבה לכולכם שבאתם. אנחנו ניפגש כאן עוד חודשיים, ולהתראות.